זה תאמין לי. הוא נוסע בפנים. תראה את הקאי הזה יפה, הוא נוסע. נוח, אנחנו עמוסים, נוח. עמוסים כמו כולם אנחנו עמוסים. לא, חבור, אתה הבאת את המיטות המתקפלות וה-700 מזרונים. אז מה הקשר? איזה יופי הקאי. לא, אין לו זה. בוא נראה את הבית שלנו. את הבית שלנו שם בראש. בסדר. באת יפה. כן, זה לא היה כזה. לא היה כזה נורא. אני לא רוצה עכשיו על מדרכה, זה היה לכביש. אני אומר לך, בינתיים רק האוטו הזה עושה בוטות.